חלומות לדעתי נובעים איזשהו רצונות תת מודעים של האדם. מפחדים? לדעתי זה דברים שאנחנו עוברים ביום יום. בבורא עולם, הכוונה או משהו כזה. האם חלום יכול לצפות עתידות? לא נראה לי. כן, קרה לי חלום וזה קרה לי אחרי כמה זמן. גם השופט דוקטור יעקב בזק כתב בספרו למעלה מן החושים שיש היום עדויות של חלומות שנבדקו בכלים מדעיים והוכח מעבר לכל ספק שאלה חלומות שצפו את העתיד. שלום וערב טוב. תופעת החלומות, נושא שמעסיק את אנשי המדע המודרני לא פחות מאנשי העולם העתיק. בעבר הנטייה של עולם המדע הייתה לדחות את כל תופעת החלומות בשתי ידיים. לא להתעסק עם הנושא הזה. זה עניין דמיוני, אין לו שום אחיזה במציאות, לא צריך להתייחס אליו ברצינות. כל מי שעשה עניין מחלום נחשב כאדם פרימיטיבי, חשוך. כך זה היה עד שבא פרויד. חוקר הנפש הנודע, דוקטור זיגמונד פרויד, שטען, ועד היום מקובל כפי שיטתו עם קצת שיפוצים, הוא טען שניתן להשתמש בחלום כמפתח לגילוי תסביכים מודחקים בנפש האדם. פרויד טען, כל זמן שהאדם ער, תודעתו עומדת על המשמר, ואינה מאפשרת למאוויים, לתשוקות, לפחדים שבמעמקי הנפש לבוא לידי ביטוי. אבל כשאדם ישן, גם תודעתו ישנה, ואז הכל צף ועולה. כשאדם חולם חלום ויושבים איתו, עוזרים לו לפרק את החלום, להעמיק, הוא יכול להכיר את עצמו בדברים שהוא עצמו אפילו לא היה מודע להם. האם חלום יכול לצפות עתידות? גם לשאלה הזו התייחס פרויד בספרו. בסוף הספר פשר החלומות כותב פרויד משפטים קצרים, וערכו של החלום לגלות לנו ידיעות על העתיד, זו כמובן שאלת שווא. בזה הוא סיים את העניין. ועד היום הגישה הכללית שרווחת אצל רוב המתעסקים בחלומות, לא להתעסק עם עתידות. ברגע שמדברים איתם על עתיד, זה לא בתחום שלי. מיותר לציין שהגישה הזו נוגדת לחלוטין את העמדה של התורה. יש המון חלומות בתנ"ך. חלום יעקב, חלומות יוסף, חלום שר המשקים ושר האופים, חלום פרעה, וכן הלאה. והתורה מתייחסת ברצינות. יש אפילו חלומות שמתפרסים על פני אלפי שנים, כמו החלום של נבוכדנצר, בפרק שני בספר דניאל, שם כתוב שנבוכדנצר קם בבוקר, ותתפעם רוחו, כמו פעמונים. הוא היה מוטרד מהחלום שחלם, אבל לא זכר לא את החלום, ובוודאי שלא ידע גם את הפתרון. ציווה את חכמיו, חרטומיו, מחשפיו, שיספרו לו מה החלום ומה הפתרון, אמרו לו, תגיד מה החלום, נפתור לך. גזר עליהם שיגידו את החלום גם, ואם לא יהרוג אותם, וככה יתחיל להוציא אותם להורג, עד שבא דניאל וסיפר לו מה הוא חלם. ואמר לו, אתה ראית בחלום, צלם ענק מטיל אימה, ראשו עשוי זהב, החזה והזרועות כסף, למטה יותר נחושת, הרגליים ברזל, כשכפות הרגליים והאצבעות ברזל מעורב בחרס. והנה ראית אבן קטנה שנגזרת מההר, מנפצת את הצלם ברגליו, הוא מתרסק ואף לכל הרוחות, לא נשאר ממנו כלום. נבוכדנצר מתפעל, סיפר לו את החלום, מה הפתרון? באמת זה מה שהוא חלם, הזכיר לו את החלום. אמר לו, אתה ראית את כל ההיסטוריה העתידה. לפני שנרדמת, רצית לדעת מה יהיה בעתיד. הרי נבוכדנצר כבש מדינות רבות, שלט בכיפה, את כל העולם העתיק הוא כבש, מה שאז הכירו בעולם. ביקשת לדעת מה יהיה, ומגלה הרזים גילה לך מה יהיה. אתה הוא ראש הזהב. אתה ראית את השלבים העתידיים בהיסטוריה, ראש הזהב זה אתה, אחריך לא יהיה מלך בעוצמה כפי שאתה הגעת אליה. אז אתה ראש הזהב. מה שראית אחר כך, חזה וזרועות כסף, זוהי מלכות חלשה ממך שתבוא אחר כך. מלכות פרס,
הרי כורש ודריווש, מלכי פרס ומדי, הם שהכניעו את האימפריה הבבלית, ההיסטוריה הוכיחה את התגשמות החלום. כורש ודריווש היו מלכי פרס ומדי, לכן התפצלות לשתי זרועות. יותר למטה זו האימפריה היוונית בראשות אלכסנדר מוקדון, שהכניעה את בבל, שהכניעה את פרס. אחר כך, הברזל זוהי רומא, שכפי שבחזון ארבע החיות בפרק זין בדניאל, שם מפרטים יותר את הפרטים של כל אלה, שהם יציקו לישראל יותר מכולם, הוציאו אותנו לגלות של 2000 שנה, ועד היום מרכז הנצרות ברומא. כל האינקוויזיציה, השמדות, הפוגרומים, כל מה שעשו לעם ישראל 2000 שנות גלות, זה יצא מרומא, מהאפיפיור שוכן ברומא, אותו רומא שהחריבה את הבית השני והוציאה אותנו לגלות של 2000 שנה. מה שראית אחר כך למטה, שבברזל יש גם חרס מעורב, החרס זוהי דת חדשה, נחותה יותר. כל המפרשים מציינים שברור שהכוונה לאסלאם, שזוהי הדת שבאה לאחר הנצרות. חרס מסמלת את האסלאם, והוא אומר לו שהיא תהיה מלכות נחותה מהברזל. ומהכוח של הברזל יסייעו לחרס. כלומר, ממדינות הנצרות יסייעו למדינות החרס בנשק, בטכנולוגיה, כמו שרואים היום. שהאסלאם אין להם כל כך יכולת עצמית, מומחים מצרפת, מגרמניה, אלה באים ועוזרים להם לפתח את הנשק שבידם. 10 אצבעות הרגליים, אומר לו, זה כבר מגיע לזמן אחרית הימים, זה ממש לקראת הסוף. מה שראית שבאצבעות, זה אומר ש10 מדינות שינהיגו את העולם, לא תהיה אימפריה שתשלוט בכל העולם, כמו אז שכולם מעלים למס. הרי היום אפילו ארצות הברית, אם רוצה השפעה במדינה מסוימת, אז היא מממנת אותה, כדי לקנות אותה. 10 אצבעות הרגליים, 10 מדינות שינהיגו את העולם, ומה שראית שבברזל מעורב חרס, בברזל של האצבעות, זה מכיוון שיהיו מנהיגים ממדינות החרס, כלומר מנהיגים מוסלמים, שיסעו נשים ממדינות הברזל כדי לחזק את מלכותם. וזה מפליא לראות עד כמה זה מתגשם היום. כשקראתי את זה לראשונה לפני כמה שנים, אז חוסן מלך ירדן היה חי, וידעתי שאשתו נוצריה, זה רק מה שידעתי. אבל מאז התברר לי שגם ערפאת אשתו נוצריה, אסד של היום, אשתו נוצריה, נשיא טוניס לשעבר אשתו נוצריה, עוד רבים ממנהיגי מדינות ערב, סדאת, הנשיא המצרי שנרצח, גם אשתו הייתה נוצריה, וכן הלאה. גם את זה רואים כיצד הכל הולך ומתגשם. מה שראית אחר כך את אותה האבן שיוצאת ומנפצת את הצלם ולא נשאר ממנו כלום, והאבן הולכת וגדלה עד שממלאת את כל העולם, זה המלך המשיח עם עם ישראל, שבסופו של דבר יכניעו את כל המדינות, והעולם כולו יהיה תחת שלטונו של מלך אחד, בלי גבולות וכו', כמו הנבואות של אחרית הימים שלא יהיה יותר מלחמות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחם. נמצא שהתנ"ך מתייחס ברצינות לחלומות, אפילו חלומות שמתפרסות על אלפי שנים. וזה כמובן בניגוד גמור לדעתו של פרויד, שחלום לא יכול לצפות את העתיד, אלא רק מפתח בגילוי תסביכים מודחקים בנפש האדם. אבל גם היום כבר מתגלים בקיעים בתורתו של פרויד, יש כמה מחקרים חדשים שמצביעים אחרת. גם השופט דוקטור יעקב בזק כתב בספרו למעלה מן החושים, שיש היום עדויות של חלומות שנבדקו בכלים מדעיים, והוכח מעבר לכל ספק שאלה חלומות שצפו את העתיד. אי אפשר להתעלם מזה, שיש חלומות שצפו עתידות, גם בזמננו. הוא למשל מספר שם על מקרה של אם שראתה בחלום את הבן הצעיר שלה, מטייל עם חבר בהרים, והיא רואה בחלום איך שהבן נופל מצוק ונהרג. בבוקר היא קמה, סליחה, בחלום עצמו. בחלום היא ראתה כיצד היא שואלת את החבר מה שמו, והוא אומר לה את השם. היא שואלת אותו, אתה השחקן המפורסם שקוראים לכך? הוא אומר לו, בערך. והיא התעוררה. בבוקר התקשרה לבן הגדול, אמר לו, תברר מה קורה עם הבן הצעיר. והוא צחק, אמר לה, אמא, אין מה לדאוג. הוא לא נמצא בטיול, הוא בעסקים. אבל בסופו של דבר התברר שזה לא היה כך, הוא שינה את התוכניות, יצא לטיול, טייל עם חבר, נפל מצוק ונהרג. היא פגשה את אותו חבר שהיה איתו בטיול, זיהתה אותו בוודאות שזה הבחור שהיא ראתה בחלום. שאלה אותו איך קוראים לך, הוא אמר לה שם אחר. זה ההבדל היחיד שהיה בין זה לבין החלום. היא שאלה אותו במציאות, האם לא קוראים לך במקרה כך וכך כמו אותו שחקן? אז הוא נדהם, אמר לה, מכיוון שאני נוהג לחכות את אותו שחקן כשאני עם החבר'ה, אז לפעמים מכנים אותי בשם שלו. והתברר שגם הפרט הזה התגשם. יש עדויות ששמעתי מלא מעט אנשים, אנשים ונשים,
של הצלת חיים על ידי חלום. באשקלון מישהי סיפרה על כך שהיא חלמה שהאימא בסכנה. היא התעוררה באמצע הלילה, הלכה לבית של האימא שלה שגרה היא הצילה אותה ברגע האחרון, ממש הזמינה לאמבולנס והצילה אותה. על ידי חלום, זה שמעתי מבעלת המעשה. הורים לילדים, שזה הרבה יותר נפוץ, שהורים חולמים שהילד נמצא בסכנה. וקמים מהשינה, רואים שהילד באמת בסכנה. היה מקרה של סכנת חנק, מקרים שונים, סיפרה לי עיתונאית, רק אחרי הרצאה, את זה היא סיפרה בפרסיה לכל הציבור, אבל אחרי ההרצאה אמרה לי שהיא עיתונאית באחד העיתונים הגדולים במדינה, היא חלמה שהיא יושבת לפני שורה של רבנים, עם זקן לבן, היא לא מבינה מה לי ולהם, מה הם רוצים ממני. ולפתע אמרו לה כולם, קומי מהר והצילי את ביתך. היא זינקה מהשינה, מהמיטה, רצה מהר לחדר השני, ראתה שהסדין החשמלי של הבת התחיל להידלק. הצילה אותה ברגע האחרון. באמת זה עשה את למהפך במחשבה. מי הם הרבנים האלה? שמה הם באו אליי? מה זה בכלל חלום? איך הוא נוצר? זה שינה אצלה את כל ההתייחסות לחיים מבחינה זו שיש ממד רוחני בבריאה. רק היא אמרה לי שהלכה אחר כך לכמה הרצאות באוניברסיטה להבין מה זה חלום ולא הבינה עד ששמעה, כפי שבעזרת השם נראה כעת את דברי המקובלים, איך נוצר חלום, וזה יכול להסביר ולפשט ולהבהיר את כל הדברים הללו. לאחר מכן, גם בזמן שישאר לנו, ניגע בגישה בסיסית לפתרון חלומות, כדי שנדע גם איך לגשת לעניין. כן, בבקשה. אמי נפטרה לפני 4 שנים, לפני כל אירוע משפחתי מופיעה לי בחלום. מה זה אומר? היא שואלת שהאמא נפטרה לפני כמה שנים, ולפני כל אירוע משפחתי היא מופיעה בחלום. טוב, זו שאלה שיותר שייכת לחלק האחרון של ההרצאה, איך להתייחס לפתרון חלומות. אבל נציין כעת, בקצרה, כשנפטר מופיע בחלום, בגמרא כתוב שהמתים יודעים מה קורה עם החיים. יש משמעות גדולה להופעה של נפטר בחלום. והמשמעות הגדולה תלויה באיך הוא נראה. אם מגיע נפטר בחלום עם בגדים יפים, פניו מאירות, הוא מאושר, מחייך ושמח, זה מבשר טוב. זה אומר שהוא במצב טוב, בא לשתף אותנו בהרגשה הטובה, במצב הטוב שהוא נמצא בו. אם הוא מגיע כשפניו חתומות ובגדיו מלוכלכים, או שפניו מביעות כאב וצער ומצוקה, יש כאן קריאה לבקשת עזרה. זה אומר שמצבו לא כל כך טוב, רק הוא כבר בעולם האמת, הוא לא יכול לעזור לעצמו. הוא בא לבקש מאיתנו, תשתדלו יותר בדברים לעילוי הנשמה שלו, אם זה על ידי שיעשו לימוד או ברכות או צדקה, כל דבר בעל משמעות רוחנית שיוכלו לזקוף לעילוי נשמתו של אותו אדם, בפרט אם לא אומרים עליו קדיש בשנה הראשונה, ודאי שהוא בצער גדול מאותו עניין, לא כל נפטר מקבל רשות לבוא ולבקש את זה, אם יש לו זכות הוא בא לבקש. יש מצבים נדירים שהנפטר בא, זה שמעתי מקרים מאוד בודדים מאנשים, שלא רק שהוא בא עצוב, אלא הוא כועס וצועק ומקלל ורוצה להקות את החולם. זה מאוד מלחיץ את החולמים בדרך כלל. מה הוא רוצה ממני? תמיד שאלתי את החולמים האלה, על פי מה שכתוב, האם כשהוא היה חי, הכשלת או הכשלת אותו בעבירה? והתשובה הייתה שכן. תמיד התשובה הייתה שכן. זה אומר שהוא כועס עליך, אני סובל היום בגללך. אני לא יכול לעזור לעצמי, תעשה משהו אתה. זה אחד הדברים. במתנס בית ווסק באשקלון, סיפרה, היא שאלה מה הפתרון של החלום, היא אמרה שהיא ראתה את הסבתא שלה, בחורה צעירה, ראתה את הסבתא שלה בחלום, עם בגדים מלוכלכים, והיא אומרת שבאתי אליה, אני אוהבת אותה, אמרתי לה, סבתא, מה זה צריך להיות? הוצאתי ממנה את הבגדים המלוכלכים, למטה היא הייתה עם סמלה פרחונית ויפה. שאלתי אותה, האם בזמן שחלמת את החלום, עשית משהו לעילוי נשמתה של הסבתא? אז היא אמרה, כן, משפחה לא דתית, אף אחד לא עשה הזכרה ולא שום דבר, אני קניתי דברים, הלכתי לבית כנסת, עשיתי לה שם לימוד בשיעור שהיה, כי מאוד אהבתי אותה והייתי קשורה אליה. אז אמרתי לה שההסבר פשוט. זה אומר שהיא הייתה במצב לא כל כך טוב, אלה הבגדים המלוכלכים, ואת סילקת את זה מעליה, על ידי ההזכרה שערכת לה, ועכשיו היא מופיעה עם סמלה פרחונית ויפה. יש כאן מסר של תודה על מה שעשית עבורה. גם בעניין הזה, כשנפטרים באים לפני מאורע משפחתי, בדרך כלל הם באים לבשר, אנחנו מודעים לשמחה שיש במשפחה, הגוף הפיזי לא נמצא, אבל אנחנו שותפים לשמחה. סך הכל זה בשורה טובה.
אלא אם כן מגיעים עם פנים זועפות, זה משהו אחר. אבל אני מאוד מבקש את הנושא של הפתרונות, נשאיר לסוף, כדי ש... אם האדם שהלך לעולמו, המשפחה שלו, כמו שאמרת, לא מתפלל, הם לא אומרים קדיש לא כלום, ויש לו ספרי תורה, תנ"ך וכל אלה, ומישהו אחר כל שבת קורא בהם, האם זה מעלה את הרשמה שלו? ודאי שזה מועיל, אבל זה לא יועיל כמו הילדים. אין כמו הילדים לעילוי נשמת ההורים. חז"ל אומרים שברא קראה דאבו. הילד הוא הרגל של האבא שלו. הרי צריך לזכור, כשאדם נפטר מהעולם, מה באמת הוא משאיר חלק ממנו בעולם? הכסף, הבית, הרכב, זה לא חלק ממנו, אלה דברים חיצוניים. החלק ממנו שהוא משאיר בעולם זה הילד, זה הילדה. האם ילדה יכולה להגיד קדיש עליו? ילדה לא יכולה להגיד קדיש. אם אין ילדים? גם לא, עדיף לתת, מה זה עדיף? היא לא יכולה לומר. תיתן למישהו, או שתבקש ממישהו, אפילו תשלם למישהו, שיאמר קדיש לעילוי נשמת האבא. או הנכדים, אם יש נכדים, הכלל תמיד שגם אדם שיש לו הורים יכול לומר קדיש על מי שנפטר, בתנאי שההורים שלו מרשים. כדי שלא לפגוע בהם, שייתן להם תחושה כאילו הם לא חיים יותר. אם האבא של אותו בן אדם נפטר, הוא רוצה להתכוון גם על האבא שלו וגם על האדם. גם אפשר, אבל לא לכתחילה. אפשר לומר קדיש לשתי נשמות, אבל עדיף שלכל נשמה ייתנו קדיש בפני עצמו. הרי הקדיש זה לא שאומרים התגדל והתקדש המת. התגדל והתקדש שמי רבה זה תפילה על אחרית הימים, שמבקשים ששמו של הקדוש ברוך הוא יגדל בעולם, והאנושות כולה תכיר במלכות השם ומלאה ארץ דעה את השם. את התפילה הנשגבה הזו אנחנו מקדישים לעילוי נשמת הנפטר, כמו שדברי תורה וברכות בצדקה עושים לעילוי נשמתו. אבל בואו אנחנו נתקדם. ודאי, אם קונים חומשים וכדומה ותורמים בבית כנסת ומקדישים לעילוי נשמת נפטר, זה ודאי דבר טוב. וכן הלאה. השאלה שנבוכים באנשי המדע היא, איך נוצר חלום? גם השופט הנכבד שחיבר את הספר למעלה מן החושים, שאגב הוא כותב בהקדמה שלו שוודאי שכל אדם יתפלא, מה לו לשופט ולעיסוק בדברים כאלה, למעלה מן החושים, דברים אל-טבעיים, והוא כותב שם שהאמת היא שדווקא מתוך עבודתו השיפוטית, הוא גילה שיש ממד רוחני בבריאה. היו לפניו כל מיני סיפורים במשפטים, שהוא ראה מתוכם שיש בעצם כוח רוחני בבריאה, זה הוביל אותו עד חיבור הספר. הוא שם כותב בין השאר, נצטט את לשונו, אחרי שהוא מביא את המקרים שנבדקו בכלים מדעיים והתברר שהם אכן צפו את העתיד, הוא כותב כך, בהתחשב בפרטי הפרטים שנמצאו מדויקים, קשה ביותר להסביר את התגשמות חלומות אלה כעניין של מקריות גרדה. מי שאינו מתייחס לנושא מתוך דעה קדומה ונוקשה, חייב לפחות להגיע למסקנה כעניין זה טעון בדיקה וחקירה רצינית, וכי אין להתייחס אליו כאל דבר הוואי חסר כל יסוד ממשי. כאן בחוברת העתקתי את לשונו מתוך ספרו. שמים לב לניסוח המשפטי הזהיר, אבל הוא בהחלט מדגיש שאי אפשר להתעלם מהעובדות הללו. באנגליה הוקם מכון לחקר ובדיקת אסונות באמצעות חלומות. הם רוצים לחזות אסונות על ידי חלום. כל מי שחולם חלום על אסון מוזמן ללכת ולדווח שם. הקימו את המכון הזה בעקבות אותו אסון של בית ספר שלם שהר פחם התמוטט עליו וקבר שם 128 ילדים ב-16 אנשי צוות. זה היה אסון לפני שנים רבות, לפני 30 שנה בערך, ואסון שאז עורר גלים בכל העולם, זעזוע בכל העולם. והתברר שאנשים רבים צפו את האסון הזה לפני שהוא התגשם, לפני שהוא התרחש. אולי אצטט מתוך החוברת עולם המסתורין, חוברת לפרפסיכולוגיה, מביאים שם את המחקר שנעשה בעניין הזה, והם כותבים כך, העדות המזעזעת ביותר מתוך חומר הראיות שהצטבר בתיקיהם של שני החוקרים באה מפיה של גברת ג'ונסון, אמא של מרימי בת ה-10 שקיפחה את חייה באסון. היא הייתה ילדה רצינית ואחראית מאוד. מימיה לא שגתה בחלומות ומוריה טענו שהיא חסרת דמיון במקצת. לכן נדהמתי יום אחד, כשבועיים לפני האסון, כאשר אמרה לי לפתע, אמא, אני לא פוחדת למות. ילדה קטנה כמוך אינה צריכה לחשוב ולדבר על מוות. בואי ואתן לך סוכריה, אמרתי לה. לא, אמרה הילדה, והמשיכה בשאלה, את יודעת, אמא, אחרי שאמות, אהיה עם פיטר וג'ון. יום לפני האסון ביקשה לספר לי חלום מוזר שחלמה אותו הלילה, ואני סירבתי, לא עכשיו.
תראי כמה כביסה יש לי. אבל היא התעקשה, אין דבר אימא. הקשיבי, זה חלום קצר מאוד. חלמתי לבית הספר, אבל הוא לא היה. משהו שחור ונורא נפל על הבית וכיסה אותו לגמרי. חלומות כאלה באים מאוכל מתוגן, עניתי לה. לא אתן לך לאכול צ'יפס במשך שבוע. למחרת מצאה מרימי הקטנה את מותה תחת אותו משהו שחור ונורא, והיא נקברה בין קבריהם הרעננים של פיטר וג'ון. זה מקרה אחד מתוך מקרים רבים שהם חקרו לאחר אותו אסון, ובעקבות זאת הקימו מכון לחיזוי אסונות באמצעות חלומות שם בבריטניה, שהיא בהחלט חלוצה בעניין הזה. אבל בעולם הכללי עדיין מתייחסים לחלומות כאל מפתח לגילוי תסביכים, ולא יותר מזה. פסיכולוגים לא רוצים להתעסק בדרך כלל בממד העל-טבעי של החלום, אף על פי שיש סדקים בתורתו של פרויד שטען שאי אפשר לצפות עתיד, כי אין הסבר מדעי, איך זה עובד. אבל חכמי הקבלה ביארו והסבירו לנו ונתנו תמונה שלמה עוד לפני דורות רבים של מהו חלום, כיצד הוא נוצר ואיך צריך להתייחס אליו. לפעמים מדברים שקורים לך, שאתה חושב עליהם, כמו שאתה מנע או משהו. של התת מודע, דברים שאנחנו חושבים עליהם ולא מדברים עליהם. ממה שחושבים במשך היום, ממה שמרגישים. איך נוצר חלום? הרמח"ל, מגדולי המקובלים, הרב משה חיים לוצאטו, כותב בספרו דרך השם, שיש שני סוגים של חלומות. אמנם שניהם מופיעים במוחו של האדם בשעת השינה, בדרך של דמיון, אבל הם נובעים ממקורות שונים לחלוטין. יש שני סוגים של חלומות, ותלוי מהו החלום. יש גם כללים איך אפשר לזהות בין חלום כזה לחלום כזה. בין חלום שהוא בבחינת חלום נבואי, לא נבואי בדרגת של הנביאים בזמנם, לא כמו יעקב ויוסף, אבל מקובלים קוראים לזה חלום השגחי. לא משתמשים במילה נבואי, נבואים מדברים על דרגות גבוהות. חלום השגחי זה מלשון השגחה פרטית. קיבלת מידע מה יהיה. ויש חלום טבעי, הם קוראים לזה, חלום שאין בו שום משמעות. אומר הרמח"ל כך, הרי כידוע, האדם האמיתי הוא לא הגוף. הגוף הוא בסך הכל לבוש שנמצא על האני האמיתי שלנו, שזה האדם הרוחני, שהוא אף פעם לא מת, ממשיך להתקיים לנצח. מה קורה בזמן המוות? כמו בזמן הלידה. בזמן הלידה, אדם מוריד את השליה, החלק הפנימי יוצא לעולם ענק, כי הוא לא צריך שליה, שליה מתאימה לחיים הקודמים. גם כשהוא עוזב את העולם הזה, מוציא את המעטפה השנייה, שנקראת גוף, אבל זה מעטפה. היא שייכת לעולם הזה, והחלק הפנימי עובר לעולם הרוחני, ממשיך לחיות, ועל הכל אתה עתיד ליתן דין וחשבון. זה בזמן המוות. המוות פרידה של הנשמה לחלוטין מהגוף. לכן הגוף מתחיל להתפורר. כשאין בו את החלק הרוחני שמחיה אותו, אז הוא צריך חדר קירור. אומר הרמח"ל, מה קורה בשעת השינה? הרי השינה היא תופעה מוזרה, שאומנם התרגלנו אליה, אבל זה דבר מאוד משונה. מה אתה עושה בשעת השינה? האדם נכנס למיטה, משתתח, פתאום מפסיק את כל הפעילות. הלכת, באת, עשית, קנית, בנית, עוזב את הכל, נכנס למיטה, משתתח, מנסה לאבד את ההכרה ולרחף למעלה. זה משונה. התרגלנו, מה לעשות? עושים את זה כל לילה. אומר הרמח"ל, כתוב בגמרא במסכת ברכות פרק 9, שהשינה אחד מ-60 מהמוות. יש כאן מוות. לכן כשקמים בבוקר, כתוב צריך ליטול ידיו לסירוגין. בבוקר, מעין תחיית המתים. לפני שאדם ישן, אומר בסוף קריאת שמע על המיטה, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי השם. בידך הפקיד רוחי, אני מפקיד בידך. בבוקר, מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי. תחיית המתים, כל בוקר. ואדם מודה לאלוקים על כך. כשהאדם ישן, מה בעצם מתרחש בגופו? האם הנשמה יוצאת מהגוף, או שהיא נשארת? אומר הרמח"ל, הרי נשמת האדם מורכבת מ5 חלקים. נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. הנפש היא הנמוכה ביותר. היא הכי קרובה לחומר, אבל היא רוחנית. הרוח יותר גבוהה, נשמה, חיה ויחידה, דרגות גבוהות. יש מבנה שהמקובלים מתארים איך בדיוק זה נמצא בגוף, איפה כל דבר שוכן, גם על זה דיברנו כאן בעבר. כשהאדם ישן, כל חלקי נשמתו יוצאים מהגוף מלבד הנפש. הנפש נשארת בגוף. היא החלק הכי אחור, הכי פחות רוחנית, והיא נמצאת ונשארת בגוף. אגב, הוא אומר שלכן בפסוק כתוב לפני השינה, בידך הפקיד רוחי, לא כתוב נשמתי ולא כתוב נפשי.
כי רק מהרוח ומעלה יוצא מהגוף. רוח, גוף. זוהי הסיבה שהגוף בשעת השינה נמצא במצב ביניים, לא חי ולא מת. מצד אחד הוא שוכב כמו מת. הוא לא שומע מה שמדברים לידו כמו מת. אבל יש דופק, יש נשימה, יש לו דמיון, הוא חולם חלומות, אז הוא גם חי. מצב ביניים. השינה אחד מ-60 מהמוות. ויש לזה סיבה. המקובלים אומרים שמדוע בעצם האדם צריך לישון? מכיוון שנשמת האדם, נקרא לזה בשפה שלנו, מתרוקנת מהאנרגיה שבה במשך היום. כדי להתמלא חזרה, היא צריכה להתחבר למקור העליון שברא אותה, לקבל מילוי, אז היא גם מעידה על מה שעשתה במשך היום וביד כל אדם יחתום, ואז חוזרת אל הגוף כשהיא רעננה. לפי זה יוצא שכשהאדם ישן, מינח, הגוף או הנשמה? נראה שהגוף, נכון? כי הגוף במיטה. אבל בפועל גוף זה כמו שולחן. שולחן לא צריך לישון. הנשמה היא זקוקה לצאת מהגוף, לקבל מילוי חזרה ולחזור. לקבל אנרגיה נקרא לזה, וחוזרת שוב אל הגוף. אז למה הוא צריך לישון? מדוע לא יעשה את זה כשהוא חי? אז על פי הפשט, השינה זה דבר טוב. כי גם אם קרה משהו לא נעים היום, יושנים, קיים בבוקר, יום חדש, דף חדש, מה היה קורה בלי שינה? כל הזמן היה רצף, מצב לא נעים. שינה יוצרת כל הזמן דף חדש, זה לפי הפשט. אבל המקובלים אומרים שכל זמן שהנשמה בתוך הגוף, היא לא יכולה להתחבר למקור העליון ולקבל מילוי, מכיוון שריבוי השפע שירד לנשמה יפוצץ את הגוף. מעין מתח חשמלי גבוה שנכניס אותו לנורה קטנה, מה יקרה לה? תתפוצץ. מים רותחים לכל זכוכית דקה. אין כוח לכלי להכיל את האור הגדול. כך הגוף שהוא גשמי לא יכול להכיל את האור הגבוה, אז הנשמה שהיא רוחנית צריכה לצאת מהגוף בחלקה, משאירה משהו שישמור על הגוף, אחרת היינו צריכים כל לילה חדר קירור לגוף. אז ככה יש משהו שמשמר את הגוף. בבוקר הנשמה חוזרת אל הגוף לאחר שקיבלה את המילוי שלה. זה ההסבר שהמדענים לא יודעים לתשובה. מדוע לפעמים האדם ישן כמה דקות וקם רענן? ואם אדם עייף, סחוט, אין לו כוח לזוז. נרדם כמה דקות, קם רענן. אם הגוף היה צריך לנוח, איך כמה דקות עזרו לו? אבל אפשר להמשיל את הדבר למצבר של הטלפון הנייד. לפני שהולכים לישון, מה עושים? מחברים אותו לתחנת הכוח האדירה שנקראת חברת החשמל, ממלאים את המצבר, עד הבוקר יש לך מטען חדש. עד כאן זה ההסבר מהי בעצם תופעת השינה. כעת נבין לפי זה איך נוצר חלום. המדענים שלא מודעים לחלק הזה, החוליה הזו חסרה להם, ממילא חסר להם ההמשך. חכמי הקבלה שקיבלו את מקור המידע שבידם מבורא עולם, יודעים גם את ההמשך. אומר הרמח"ל כך, כשהאדם ישן, צף ועולה בדמיונו כל הדברים שיטרידו אותו, שנלחץ מהם, שהוא מתאווה להם, שהוא משתוקק להם, זאת אומרת, או לצד החיובי, שהוא מאוד רוצה שזה יהיה, או לצד השלילי, שהוא מאוד מפחד. ואז בשינה, כשזה עולה לו בדמיון, הוא פורק את זה. זה טוב לו. זה טוב, כך הוא פורק את זה. וגם כך הוא לומד להכיר את עצמו כשהוא ער, מהם הבעיות האמיתיות שמטרידות אותו. מזכיר לנו משהו החלק הזה? זה מה שאמר פרויד. אבל את זה כבר אומרים המקובלים עוד הרבה לפני הרבה זמן, וזה נאמר גם בתלמוד. בתלמוד מסכת ברכות, מספרים חז"ל. אמר לשבור מלכה לשמואל, תראו איך הדבר מבוסס, לא פרויד חידש את הדברים, חז"ל כבר לפני 1600 שנה כתבו את הדברים בתלמוד. אמר לשבור מלכה לשמואל, שבור מלכה זה היה המלך שם, אמר לשמואל, אחד האמוראים, אמריתו דחכמיתו טובה, אתם היהודים אומרים שאתם חכמים גדולים. אמה לי, אמור לי, מה חזינה בחלמי? אם אתם כאלה חכמים, תאמר לי מה יראה בחלום. אמר לי, הוא לא נבהל מהשאלה, או הוא יוכל להגיד לו, אני לא נביא, אני רק חכם, אבל לא נבהל, אמר לי, אני אגיד לך מה שתחלום. השתמש בחוכמה כדי לדעת מה הוא יחלום. אמר לי, חזית דעתו רומאה, אתה תראה שבאו רומאים, אז היה מצב של ערב מלחמה עם רומא, יבואו הרומאים, ושבו לך, יקחו אותך בשבי, כלומר תפסיד בקרב, ואתה תיפול בשבי של הרומאים. ותחנה בך קשייתה, יתחינו בך גרעיני תמרים, זה קשייתה. אז היו קושרים את החמור לקורה שמחוברת לריחיים, החמור מסתובב וכך אבני הריחיים תוחנות. אמר לו, במקום חמור, יקשרו אותו, את המלך הזה, יקשרו אותו, ויתחינו בו לא חיטים אלא גרעיני תמרים, ברחיה דדהבה,
ברחיים של זהב. הרחיים עשויים זהב, כי אתה מלך, ותתחן בזה. אומרת הגמרא, הרהר כולי יומה, מרוב שהוא נלחץ מהחלום הזה, חשב על זה כל היום, ולאורתה חזה, זה מה שראה בלילה. תודה. כעת נשאל, האם שמואל ידע מראש שזה מה שהוא יחלום? לא. לא, הוא תפר לו חלום. הוא המציא סיפור שהוא יודע שזה מאוד ילחיץ את המלך, ויחשוב על זה כל היום, ויהיה מוטרד מזה, כי המלך לא יודע את הסוד הזה, שאדם חולם מהרהורי ליבו, ואז הוא יחלום על זה. אז חלום מוזר, חיים זהב, גרעיני תמרים, אתה בשבי וכו', מפחיד, מוזר, חיבר לו את הכל, שיחשוב על הדברים, וזה מה שהוא חלם בלילה. כי חז"ל כבר ידעו שהאדם פורק בשעת השינה את מה שמטריד אותו ביום. אומר הרמח"ל, על זה נאמר חלומות שווא ידברו. הרי יש סתירה בחז"ל. מצד אחד כתוב שחלומות שווא ידברו. זה אומר חלום זה שווא, שווא זה שקר גמור, אל תתייחס בכלל, זה לא יתגשם. מצד שני כתוב באותו מקום בחז"ל, באותו פרק בגמרא, בפרק 9 בברכות כתוב, שהחלום אחד מ-60 בנבואה. אז תחליט, חלומות שווא ידברו, או חלום זה אחד מ-60 בנבואה. יש פסוק באיוב, שבחלום, בשעה שאדם ישן, אז יגלה אוזן אנשים, הקדוש ברוך הוא מגלה להם ידיעה באותה שעה. איך מסתדרים שני הדברים האלה? אומר הרמח"ל, הדבר תלוי במקור של החלום. יש חלום שאתה היית מוטרד ביום, פרקת את זה בשינה, אין לזה שום משמעות, אל תתרגש מזה בכלל. אבל יש חלום שמתקבל ממקור אמיתי. בשעה שהאדם ישן, הרי הזכרנו שחלקים מסוימים מנשמתו יוצאים מהגוף, ואז הגוף לא מתפקד כמו שהוא ער, כי אין לו את כל החלקים. אותם חלקים שיוצאים מגופו של האדם בשעת השינה, משוטטים ובדרכם פוגשים יצורים רוחניים שונים. זה דבר שכמובן לא תמצאו איש מדע שיסכים לדבר על זה, וגם מאיפה הם ידעו. אבל כתוב שפוגשים יצורים רוחניים שונים, באטמוספירה של העולם שלנו. היצורים הרוחניים האלה יכולים להיות נשמות מתים שנפטרו, קרובי משפחה. זה יכול להיות, אם יש להם זכות יותר גבוהה, לדרגה גבוהה יותר של מלאכים, שהרי התורה מדברת על מלאכים בפירוש, באו מלאכים לאברהם, דניאל ראה מלאך. יש יצורים רוחניים, הרמח"ל מגדיר שהאדם הוא רוחניות בתוך חומר, בתוך גוף, והמלאך הוא רוחניות ללא חומר, רוחניות טהורה. יכול לפגוש אותם ולקבל מהם מידע, ואם המידע הזה הוא חשוב לו, מידע עתידי. אם המידע הזה חשוב לו, הרי אותו מידע יוזרם אל החלק של הנפש שנמצא בתוך הגוף, ואז האדם רואה את הדבר באמצעות חלום. לכן יש חלום שאין לו שום משמעות, זה חלום דמיוני. ויש חלום שמקורו ברוחניות והוא אמיתי, עתיד להתגשם. זה ברור שאדם שחשב על דבר במשך היום, בדרך כלל הם באים לבקש פתרון חלומות, השאלה הראשונה צריכה להיות, האם הנושא יטריד אותך במשך היום? למשל, ידוע שנשירת שיניים בחלום זה דבר גרוע. אדם שחלם שנפלו שיניו, זה מסמל פטירה של קרובי משפחה. מצב לא טוב. אבל אם מישהו חלם לאחר שעבר טיפול שיניים קשה במשך היום, צריך להילחץ מהחלום הזה? לא. חווית, התרגשת, נלחצת, ראית את זה בחלום. לא צריך להתייחס לחלום כזה בכלל. גם אם לא, לא צריך להתרגש יותר מדי, כי יש פתרונות. הרב יהודה פטייר, מגדולי המקובלים של הדור שלפנינו, סבו של המקובל, הרב דוד בצרי מירושלים, הוא כותב בספרו מנחת יהודה רוחות מספרות, יש לו שם פרק שלם על חלומות, והוא כותב שם שגם חלום עם מסר שלילי נועד לומר לאדם בידך לשנות ולתקן, תעשה משהו. כי אם זה היה אמור להתגשם בכל מקרה, ההשגחה העליונה לא הייתה מסובבת שתראה את זה בחלום. אם ראית בחלום, זה אומר שבוודאות בידך לשנות. אז אם זה חלילה דבר של מוות, מה הפתרון לסכנת חיים? צדקה, וצדקה תציל ממוות. או קביעות עתים לתורה, שנאמר שהיא עץ חיים למחזיקים בה. יש דברים שהם פותרים את הבעיה. ולכן החלום נועד, לכך הוא נועד, שאדם ידע שבידו לפתור את הבעיה על ידי התמודדות נכונה. לכן גם חלום אמיתי לא צריך להילחץ ממנו. אדם שקנה כרטיס פייס, וחשב על זה כל היום. בדרך כלל מי שקונה פייס לראשונה בחייו, הוא בטוח שהוא יזכה. הוא כבר מתכנן מה הוא עושה עם הכסף, ואיך הוא מגרש את כל קרובי המשפחה שבאים. ברור לו שהוא זוכה בפרס הראשון, עד שמגלה שהעולם לא כזה פשוט. אם חשב על זה כל היום וחלם שזכה, הוא צריך לקום בבוקר ולקפוץ משמחה שחלמתי שאני אזכה. שום דבר. חשבת על זה, חלמת.
לכן הדבר הראשון שאדם צריך לשאול את עצמו, האם הנושא הזה ילחיץ אותי או שהעסיק אותי הרבה במשך היום? אם כן, לא להתייחס. אם לא, כאן יש את שלושת הקריטריונים שנאמרו בתלמוד, דברים שטוב לדעת אותם, איך לזהות חלום אמיתי. רק כדאי שנסיים ואחר כך נעבור לשאלות. אומרים חז"ל כך, ג' חלומות מתקיימים. יש שלושה סוגים של חלומות שהם עם משמעות של אמת, שעתידים להתגשם. חלום של שחרית, זה הדבר הראשון. כלומר, חלום שהאדם חלם סמוך ליקיצה. אין הכוונה חלום שהוא חלם תוך כדי היקיצה, כי אלה הדקות האחרונות כבר רפואיות, יותר דמיוניות, אלא סמוך ליקיצה. מדוע זה סימן של חלום אמיתי? כי אם מדובר בפריקת רגשות של מה שחשבת במשך היום, אז את זה היית עושה בתחילת הלילה. בתחילת הלילה קשה לאדם לקבל מידע אמיתי מבחוץ, כי הוא עסוק קודם בפריקת הרגשות שלו. אז זה מה שנקרא כל הקווים דפוסים. אין לאיפה לשלוח את הפקס מהמידע החיצוני. אבל בבוקר כשכבר הוא יתרוקן, זה הזמן לקבל מידע, לכן חלום של שחרית זה אחד הסימנים של חלום אמיתי. וחלום שחלם לו חברו. אדם שחלם על מישהו אחר זה אחד הסימנים של חלום אמיתי, ולא מדובר כאן בחברו שאוהב אותו בלב הנפש וחושב עליו כל היום, כי אם כך חזרנו לעניין הקודם, אלא מכר. מכיר אותו מהעבודה, מהסביבה, חלם עליו חלום, צריך להתייחס לזה ברצינות, כי אי אפשר לומר שמדובר בפריקת רגשות, מה אתה כל כך מרגש אותו? כנראה שהוא קיבל מידע שנוגע אליך. וחלום שנפטר בתוך חלום, אדם שחלם חלום, בתוך כדי החלום מודיעים לו, הפתרון של מה שראית הוא כך וכך, גם זה סימנים של חלום אמיתי. ויש אומרים אף חלום שנשנה, גם חלום שחזר על עצמו פעם שנייה. כי בפעם הראשונה פרקת את מה שהיה, אז מה המשמעות של הפעם השנייה? כנראה שמדובר בחלום אמיתי, כמו שכתוב אצל פרעו, על לשנות החלום פעמיים. אלה הקריטריונים לזיהוי חלום אמיתי או חלום שהוא דמיוני. כעת נעבור לגישה בסיסית לפתרון חלומות, איך להתייחס לחלום לאחר שראינו ובדקנו, מדובר בחלום אמיתי. מה עושים? ראשית צריך לדעת שכתוב בחז"ל שהדיבור בפה מאוד משפיע על פתרון החלום. יש כמה הסברים למה זה עובד כך, אבל בקצרה נאמר, כוח הדיבור הוא כוח חזק. והאדם יכול על ידי הפה לנווט דברים מציאותיים שיתגשמו אחר כך. חז"ל מספרים על אביי ורבה, שני מוראים שחלמו סדרת חלומות, אותם חלומות, הלכו לפותר חלומות מקצועי שנקרא בר הדיה, הייתה לו חנות, יושב, אנשים באים, לשכה, משרד, מקבל הקהל, וזה הפרנסה שלו. האחד שילם לו, והשני לא שילם. כנראה הכיר אותו, הבין שלא צריך לשלם. לזה ששילם פתר לטובה. לזה שלא שילם פתר לרעה, והתגשם בדיוק כמו שאמר. לזה התגשם לטובה, לזה התגשם... אותו חלום חלמו. החלומות הולכים אחר הפה, יש כוח גדול לדיבור להשפיע. לכן כתוב בזוהר הקדוש, אדם שחולם חלום יספר אותו לאחד מאוהביו. ואם, ממשיך הזוהר ואומר, ואם סיפר לאחד משונאיו, הרי הוא גרם לעצמו שהחלום ייפטר לרעה. כי אם אותו שונא יפתור לו את זה לרעה, אז הוא גורם לעצמו. כמובן שכשמדובר שיספר לאחד מאוהביו, צריך אחד מאוהביו שגם מבין עניין ויודע שצריך לפתור חלום לטובה. אם הוא יספר לו, חלמתי שהשיניים נפלו, אומר, תכתוב צוואה על ה... אז מה יעזור שסיפר לאחד מאוהביו? כמובן, אחד מאוהביו שמבין עניין ויודע שצריך לפתור את החלומות לטובה. ואז הוא יפתור לו את הדברים לטובה, יש לזה משקל גדול. חז"ל נתנו לנו כאן הרבה דוגמאות בתלמוד איך להתייחס לפתרון חלומות. ממש ניקח כמה דוגמאות כדי לקבל כיוון בעניין. מכיוון שלפעמים המסר של החלום נראה שלילי לחלוטין, ובכל זאת אתה יכול למצוא בו את הנמשל החיובי. אמר לבר כפרה לריבי, זה רבי יהודה הנשיא, מחבר המשנה, תלמידו שאל אותו שאלה, ראיתי חותמי שנשר. חלום מוזר, מה שהחותם, האף שלו, נשר. אמר לו, חרון אף נסתלק ממך. חרון אף זה כעס, הראו לך שהייתה עליך הקפדה בשמיים וזה יתבטל ממך. אמר לו, ראיתי שני ידיי שנחתכו, לא נעים. אמר לו, לא תצטרך למעשה ידיך, בישרו לך שתתעשר ולא תצטרך עבודת כפיים.
לא שהידיים יחתכו, אלא לא תצטרך להשתמש בהם לפרנסה, לעבודת כפיים קשה. אמר לו, ראיתי שני רגליי שנקטעו. מה היה אפשר להציע לו כאן? יש פה כבר הרבה פותרי חלומות. אמר לו, על סוס אתה רוכב. נכון, תקבל רכב. לא תצטרך ללכת ברגליים. מהעבודה תקבל רכב חינם. אני קצת מדלג, נעבור לדוגמה נוספת, מהיבט נוסף. חז"ל אומרים שלפעמים החלום נועד לנזוף באדם על עבירה שעבר. אמר לה, הוא צדוקי לרבי ישמעאל. הצדוקים, כידוע, היו במצב של סכסוך עם הפרושים באותה תקופה. רבי ישמעאל היה כהן גדול. אבל בכל זאת, כנראה שכשרצה לפתור חלום, ניגש לרבי ישמעאל. ושאל אותו, ראיתי שאני משקה שמן לזיתים. כנראה שהיה מוטרד מהחלום. יש עץ זית, ואני לוקח שמן זית ומשקה את העץ. אמר לו, בא על אמו. אמר לו, קיבלת כאן נזיפה על גילוי העריות שעבר, בא על אמו. מאיכן ידע? והודע לו. איך ידע את זה רבי ישמעאל? כי שמן הזית, מאיפה הוא יוצא? מהזית, והוא השקע את הזית בשמן הזית. יש כאן עוד דוגמאות של דברים ששאל אותו, ואמר לו כל דבר איזו עבירה עבר. ואגב, הרב יהודה פתאיה כותב כלל גדול. הוא אומר, יש הרי חלומות שאדם רואה בצורה ברורה מה יהיה, וזה מתגשם אחר כך. יש חלומות שאדם רואה אותם בדרך רמז, בצורה של משל, זה עטוף בסיפור אחר, כמו הדוגמאות שראינו קודם. במה זה תלוי? הוא אומר כך, אם מדובר בחלום שעתיד להתגשם בקרוב ממש, אתה רואה את זה ברור. כאילו שהחלום אומר, אין זמן לרמזים עד שתפענח אותם. הנה זה עתיד להתרחש, לכן צריך להזדרז יותר. אם החלום בא בדרך רמז, אז זה אחת משתי סיבות. או שזה אומר שיש עוד זמן, אז יש לך זמן להתבונן, אתה יכול לקבל את זה ברמז, או שזו נזיפה על עבירה שהאדם עבר. וכשבאים בשמיים להוכיח אדם, לא מתיחים לו את זה בפנים, רומזים לו. כמו כאן, הראו לו, בדרך משל, משקה שמן לזיתים. וזה אגב מוסר השכל גדול לנו, אם הקדוש ברוך הוא כשבא להעיר לנו, מאיר ברמז שלא ניפגע, איך אנחנו צריכים להעיר לבן הזוג, לבת הזוג, לילדים, כמה נפלא בית שמושתת על הערות שמועברות ברמזים. לא צריך להטיח דברים ולומר בפירוש, אם בני הזוג יודעים, רמז קל, מבינים. כל אחד משתדל לתקן, אם לא משתדל אז מה יעשו? אבל משתדל לתקן כמה זה נפלא, ויש ללמוד מכאן את הדבר. יש חלומות שהצליל של המילה הוא הפתרון. למשל, אני עובר כאן פשוט דוגמאות מכיוונים שונים. הרואה פיל בחלום, פלאות נעשו לו. פיל מלשון פלא, זה מרמז על דבר פלאי. הרואה תרנגול בחלום, יצפה לבן זכר. תרנגול מסמל בן. הרואה ביצים בחלום, תלויה בקשתו. מעבירים אליו מסר, המשאלה שיש לך, כשאדם רואה ביצה בחלום, זה אומר שיש לו משאלת לב. והמשאלה הזו תלויה. מה זה תלויה? כלומר, דנים בה עכשיו. בעולמות העליונים יש דיון האם לאשר לך את הדבר או לא. מה המסר בזה? תעשה משהו. תשתדל בעניין רוחני ותקבל שזה יתגשם. מדוע דווקא ביצה מסמלת את הדבר? מה זה הביצה? עוד לא יצא אפרוח. משהו גלום, תמון בתוך זה ועדיין לא יצא. זה נקרא תלויה בקשתו. נשתברו, אם ראה שהביצה נשברה, נעשית בקשתו. משאלת הלב שלך התגשמה, התקיימה, וקרוב הדבר יוודע לך. הרואה נחש בחלום. יש אנשים מאוד נבהלים מנחש בחלום. פרנסתו מזומנת לו. נחש בחלום זה דבר טוב. זה סימן של פרנסה. מדוע? כי הנחש מזונו מוכן לו בכל מקום. כתוב, ועפר תאכל כל ימי חייך. אף על פי ששם אין הכוונה שהעפר יאכל, שהנחש יאכל עפר בפועל. שם הכוונה שכל דבר שהוא יאכל ירגיש טעם עפר. כמו שיש אנשים מצוננים, הוא אומר, מה שאני אוכל אני מרגיש בלי טעם. או מרגיש טעם של דבר מסוים. כל דבר שאני אוכל זה אותו טעם יש לו. אין לך הנאה מהאוכל. הנחש יתקלל, וזו המציאות, נחש איך הוא אוכל. הוא לא לועס כמו בעלי חיים אחרים. הוא בולע את החולדה ואת האכבר ואת הביצה וכו'. אין לו הנאה מהאוכל. מה שהוא אוכל מרגיש טעם עפר, ועפר תאכל כל ימי חייך. אבל מכיוון שהמילים הפשוטות מדברות על כמי שפרנסתו מצויה לו, עפר יש בכל מקום.
יכול לאכול בכל מקום. לכן הנחש הפך להיות סמל של פרנסה. על פי המקובלים, נחש מסמל עוד דבר, מסמל יצר הרע. יצר הרע זה הנחש הקדמוני. לכן כשאדם חולם על נחש, יבדוק אחד משני דברים. אם יש לו בעיית פרנסה, יש כאן בשורה טובה, שתהיה לו פרנסה טובה בקרוב, ייפתח לו השער. אם יש לו איזה פיתוי יצרי במקום העבודה, באיזה מקום, זה יהיה גזל או קדושת איזה עניין, ידע שיש פה התראה מלמעלה, תיזהר מהנחש שלא יפיל אותך בפח. נשכו, אדם שהוקש בחלום על ידי נחש, נכפלה פרנסתו. זה נכנס בו, זה עוד יותר טוב. זה לגבי הפרנסה, לפי מה שכתוב כאן בגמרא. מה? לא כל כך טוב. טוב, אנחנו נסיים. רק רגע, אנחנו נסיים. אחר כך, מי שירצה, נשאר פה לשאלות ותשובות, אבל שלא נעכב את הציבור. חשוב לציין עוד דבר אחד. יש אנשים שמאוד מוטרדים מחלומות מפחידים. לא פעם רואים את זה בילדים, לא פעם מבוגרים. כל לילה חלומות מפחידים. מה עושים עם זה? קודם כל צריך לבדוק האם אתה אומר קריאת שמע על המיטה. קריאת שמע לפני השינה סגולה גדולה לשינה רגועה. קריאת שמע, לומר את שמע ישראל, עד השם אלוקיכם אמת, את כל פרשת שמע ישראל, אם והיה עם שמוע, ויאמר, וכמה שאפשר לכוון בפסוק הראשון. למילים, שמע ישראל, האזן והקשב ישראל, תקבל את הדברים, תזדהה איתם, זה לשון שמע, לא שמע באוזן. כוונה תזדהה עם הדברים. השם אלוקנו, כלומר השם שהוא אלוקנו, השם אחד. הוא אחד, ואין עוד אלוהות אחרת, שותפה או משהו כזה. זה פשט הדברים. על פי הסוד יש בזה גם רמזים, שאחד זה ראשי תיבות, שהוא אחד ויחיד בעולם. חטא זה שמונה, מושל על שבעת הרקיעים ועל הארץ, זה שמונה, ודלת זה ארבע רוחות העולם. ממליך את הקדוש ברוך הוא על כל היקום. רק פעם אמר אחד מגדולי ישראל, שיש אדם שמכוון בשמע ישראל להמליך את הקדוש ברוך הוא על כל העולם, והוא שוכח את עצמו. רק על עצמו לא ממליך. אז צריך לזכור לשתף גם את עצמו בתוך העולם. הפסוק הראשון מאוד חשוב לכוון בו. דבר נוסף, נטילת ידיים של שחרית, גם זו סגולה נפלאה, להינצל מחלומות רעים. כשאדם ישן בלילה, קם בבוקר, זה כמו תחיית המתים. נוטל ידיו, כמו שיוצאים מבית קברות. לוקחים את הכלי, דווקא כלי, לא רק מהברז, ולסירוגין. אחד, שתיים, עד שלסיכום יצא שלוש פעמים על כל יד. לסירוגין, לא כמו לסעודה. לסעודה עושים שלוש פעמים רצופות על כל יד. ואילו בשל שחרית, לסירוגין. יש לזה סיבה על פי המקובלים, למה דווקא לסירוגין? קשור לעניין הזה של הקימה משינה. זה גם דבר גדול שמקדש את האדם, מטהר לו את הידיים לכל היום. יש בזה דבר גדול גם להציל מחלומות. אבל לפעמים לא אלה הסיבות. הייתי בהרצאה בערד, דיברתי על חלומות. אחרי ההרצאה ניגשה אליי מישהי, אמרה לי שיש לה ילדה בת שמונה, כל לילה מתעוררת עם זעקות אימים, היא חולמת שרודפים אחריה ויורים בה ורוצים להרוג אותה וכו'. אז היא שאלה אותי, האם יש לך סגולה לילדים שהיא תפסיק לחלום חלומות כאלה? אמרתי לה, יש לי סגולה. הבת שלך צופה בסרטים, אמרה לי כן, אמרתי לה שתפסיק, זה הסגולה. שאלתי אותה, היא עדינת נפש? אמרה, מאוד עדינה. אמרתי, אז מה שאתם רואים ומרשים לעצמכם, הרי אפילו המבוגרים כשרואים סרט, הלב שלהם פועם בחוזקה, כשיש מתח, הוא בא עם הרובה, עכשיו מסתובב, יהרוג אותו, לא יהרוג אותו. מה אתה מפחד? אתה בסלון של הבית, ואתה יודע שזה רק משחק. אבל זה משפיע עליך. אז אם אתה מתרגש מזה, מה אתה מצפה מהילד? כל המחקרים מצביעים על כך שהילד רואה את הדמיון של הסרט כמציאות מוחלטת. הילד לא מבדיל בין דמיון לבין מציאות. אם הוא ראה רצח בסרט, זה כמו שהוא ראה ליד הבית כשהוא חזר מבית הספר. עבורו זה אותה חוויה. זה נורא. פעם חשבתי שסרטים מצוירים זה יותר טוב, כי זה ציור, זה עדין, אבל קראתי מחקר, הבאתי את זה בספר, מחקר שנערך שסרטים מצוירים מבחינה מסוימת, הם לא כותבים מבחינה מסוימת, אני מוסיף את ההסתייגות הזו, הם כותבים שסרט מצויר יותר גרוע לילד מסרט שהוא רואה אנשים גדולים שהורגים אחד את השני. ולמה? כי בסרט מצויר הוא יותר מזדהה עם הדמויות, זה מהחיים הפרטיים, הוא מרגיש שזה חלק ממנו, אז הוא יותר מרגיש שמה שהוא רואה שם זה חי וקיים ופעיל, והוא חלק מזה. הוא יותר מזדהה, זה יותר משפיע עליו. וכמה אלימות ילד רואה עד כיתה א', נורא והיום. אדם צריך לדעת לא לזרום. אומרים שדג חי, במה ניכר שהוא חי, שהוא יודע לשחות נגד הזרם. דג מת, נסחף עם הזרם, פונה שמאלה, פונה איתו ימינה. חי, יכול לשחות גם נגד הזרם. זה הגדולה של האדם. טוב, אנחנו נסיים בסיפור שכותב הרב יהודה פתיה, הוא מביא שם הרבה דוגמאות כדי שתהיה לאדם גישה לפתרון חלומות. הוא מספר כך,
גם פעם אחת באה אישה הרע שראתה בחלום את בעלה, תשמעו חלום מוזר, ראתה בחלום את בעלה הולך לבית הקברות והוציא משם את אחיו המת והביאו לבית. זעזע. והיא הייתה מתקוטטת עמו להוציאו מן הבית, והוא לא היה חושש לה, בעלה לא מתייחס. והעלה הוא לגג וקברו שם. עד כאן החלום, היא מזועזעת, אישה בהיריון, באה לשאול את הרב, מה זה אומר? אמרתי לה, האם יודעת את כמה מדרגות יש מהחצר עד הגג? אז בחצרות של הבתים העתיקים, אז מהחצר, מהבית היו יוצאים לחצר, מהחצר יש מדרגות למעלה. האם את יודעת כמה מדרגות יש? ואמרה לי שאינה יודעת מניינם. היא גרה שם אף פעם בספרה. אמרתי לה, לפי דעתי, 9 מדרגות. כלומר, לפי החלום, כך צריך להיות. אמרה לי, לא אדוני, יש יותר ויותר, וייתכן 12 מדרגות. כלומר, היא לא יודעת בדיוק כמה, אבל ברור לה שיש יותר מ9, אולי 12. אמרתי לה, אם כן, לא אפרש לך את החלום, עד שתלכי ותמני את המדרגות ותשובי אליי. כלומר, זה לא מסתדר לי עם הפתרון. לכי תספרי כמה מדרגות שיש ותחזרי. וכאשר שבה, צחקה ואמרה שהם 9 מדרגות, כמו שאמרת. אמרתי לה, זה פתרונו. עכשיו שזה אומת, אז ככה פתרון. את הרע מבן זכר, והוא מגולגל מנשמת דודו המת. מה שראית את בעלך הולך ומביא אותו מהקבר, זה גלגול נשמה של אחיו, של הדוד המת. ותקראי את שמו בשם דודו. ומבשרים אותך שתשלימי 9 חודשי עיבור. מה שראית שהוא מעלה אותו 9 מדרגות, זה טוב. אלה, מזה הוא ידע שזה 9. 9 חודשי ההיריון, ולא תפילי את העובר. ואחר כך יחיה וישאר איתכם בבית, זה מה שראתה שהוא קבור בבית, ולא ייפטר כדודו, ולא יחזור לבית הקברות. וכן היה, כי אחר ששלמו ימי הריונה, ילדה זכר, וקראו אותו בשם דודו, ובא אחר כך לבית המדרש, ונתנה תודה רבה. כך הוא מסיים את הסיפור, ואנחנו כאן באמת נודה לכולם. תודה רבה וערב טוב.